שלום ילדים יקרים, ירמיה הנובי פרק למד היי. כולם מכירים את הסיפור הידוע של אותו עשיר גדול שהוא נפטר והוא השאיר שתי צוואות לבנים, והוא כתב על הצוואות, על צוואה, את הצוואה הראשונה לפתוח מיד כשהוא נפטר, ואת הצוואה השנייה לפתוח רק אחרי השיבה, רק אחרי שישבו עליו שיבה. טוב, פתחו את המכתב הראשון, כתוב שמה, בבקשה לקבור אותי עם גרביים. לקבור אותי עם הגרביים. בקשה מאוד מוזרה, שאלו את הרבנים מה לעשות, הרבנים אמרו, אמנם צריכים לשמוע בכל המת, אבל בכזה דבר זה נגד ההלכה, אי אפשר לקבור אותו ביחד עם הגרביים, אין, אסור שיהיה חסיצה. לא שמו בקולו ויקברו אותו בלי הגרביים. אחרי השיבה פתחו את המכתב השני, את הצוואה השנייה, כתוב שמה, אני יודע שקבעתם אותי בלי הגרביים כי אסור, רציתי רק להראות לכם שאין חוכמות, לשמיים לא לוקחים איתנו כלום, רק את התורה ואת המעשים טובים. ירמיהו הנביא עושה פה משהו מדהים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תעשה סימן מיוחד שצריכים לשמוע בכל השם, בואו תשמעו, הקדוש ברוך הוא מצווה את ירמיהו הנביא להביא את הבנים של בן רייחוב לבית המקדוש, להביא אותם לבית המקדוש, הבנים של בן רייחוב, ולהשקות אותם יין. ירמיהו נותן להם לשתות יין בבית המקדש. בני רחוב לא רוצים לשתות יין. בני רחוב מסבירים. למה אנחנו לא רוצים? כי ככה אבא שלנו ציווה לנו. ירמיהו אומר לעם, תלמדו מהבנים של בן רחוב, זה רק היה סימן, כדי אם צריכים לשמוע בכל אבא, אז אם ככה צריכים ככה לשמוע גם בכל אבא שלנו, אבא אלוהינו שבשמיים. בני ישראל אבל לא לוקחים את המוסר הזה מבני רחוב, ולכן תבוא עליהם פורענות. בני בן רחוב שומעים בקול האבא שלהם, לכן הם זוכים לברכה של הקדוש ברוך הוא, בואו נראה את הדברים בתוכו. הדובור אשר היו לירמיהו מאיס אדינוי, הנבואה שנאמרה כמה שנים לפני נבואת, בעצם נבואת העבדים, שנאמרה בימי צדקיהו בפרק למדלת, והנבואה הזאת נאמרה מתי? בימי יהויקים בן יהוישיהו מלך יהודה לימור, שככה יעשה ירמיהו, ככה תעשה. זה היה בזמן של יהויקים בן יהוישיהו, שהוא היה מלך יהודה. או לא יחל בייס או ריחובים. תלך ירמיהו, אתה תלך אל המשפחות של בן ריחוב, שהם היו גיירים מהזרע של ישרוי, והם לא קיבלו חלק בארץ, ולכן הם ישבו באוהלים, לא במקום של יישוב. ודיברתו איסום ותגיד להם, ואביו איסום בייס אדוינוי, תגיד להם שיבואו לבית המקדש, ותכניס אותם, אל החס על השוחויס וישקיסו איסום יין. תכניס אותם אל אחת הלשכות של בייס המקדוש, תיתן להם שמה לשתות יין. ואקח אס יעזניו בן ירמיהו בן חבצניו ואס אחוב ואס קולבונוב ואס כל בית הרחובים. ירמיהו אמר, הלכתי לאיפה שהם גרים שם באוהלים האלה, ולקחתי את יעזניו בן ירמיהו בן חבצניו ואת האח שלו, ובעצם כל בני בית הרחובים, כל המשפחה של בני יוינודוב, שהוא היה הבן של רחוב, הוא הלך אליהם ולקח אותם, הוא לקח אותם כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, והוא הביא אויסום והבאתי אותם. ירמיהו הביא עוד כלומר את כולם, בייס אדינוי לבייס המקדוש, אל לשכז בני חונון בן יגדליהו, איש אלוהיקים. בעצם יגדליהו היה נביא, אז הוא הביא אותם לבית המקדש, ללשכה של, בעצם, של הבנים של חונון, שהוא היה בן של יגדליהו, איש אלוהיקים. אשר עצה לשכז אסורים, שהלשכה הזאת של בני חונון, היא הייתה סמוכה ליד לשכת השרים, ששם התאספו השרים וקיימו את הדיונים שלהם. אשר ממעל, שהלשכה הזאת של בני חונון היא הייתה מעל ללשכה מעשיהו בן שלום שומר אסף. הלשכה של בני חונון היא הייתה במקום מרכזי, והשרים ואחרים ראו את מה שירמיהו אמר לבני בן רחוב ואת כל מה שהם ענו לו, הם ראו את הדברים האלה. ואתן ירמיהו נתן לפני בני בייס הרחובים גביעים מלאים יין וחויסויס, נתתי לפניהם מגביע יין, בעצם ממלאים את הכוסות, שם הבאתי להם גביעים מלאי יין, וגם כוסות כדי למלות את זה. והוא אמר עליהם, אמרתי להם שצו יוין, ירמיהו ביקש מהם לשתות יין, והיו אמרו, בני רחוב אמרו לירמיהו, בני בן רחוב, לא נשתה יין, כי יוין עוד בן רחוב הבינו, שהוא היה בעצם ראש המשפחה שלנו, אנחנו לא נשתה, הוא אמר לנו, וכולנו הצצאים שלו ציבו עלינו למויר, וככה הוא אמר לנו, לא ישתו יין, אתם ובניכם עד אילום, שלא תשתו יין, תהיו נזירים, לא תשתו יין, לעולם, אתם והבנים שלכם. ובייס לא יתבנו, שלא יהיה לכם שום בית קבע לגור, תגור רק באוהלים, וזרע לא יסזרעו, אל תזרעו בשדות, וחרם לא יתיתוהו ולא יהיה לכם. בעצם גם לא תקנו שום כרם, שלא יהיה לכם שום כרם, וגם לא תקבלו מתנה שום בית, לא שדה ולא כרם, שום דבר.
כי באוהלים תישבו כל ימיכם, אתם תגורו כל הימים שלכם באוהלים, ככה ציווה להם אבא שלהם. למה אתם תעשו את זה? למען תחיו ימים רבים על פני אדמו אשר אתם גורים שם. וסיבת הדבר שהם נהיו ניידים, למה? כי אם יש בצורת בעצם או כל מיני צרות אחרות במקום המגורים שלהם, אתם יכולים לעבור במקום אחר שאין שם בצורת או צרות. ויין אל תשתו, למה? כדי שלא תשתקרו ותשתתו ותעשו חטאים. זה שתי הדברים שהוא אמר להם כצוואה. ונשמע בקול יוינדוב בן רייחוב אבינו לכל אלה אשר צבונו. אנחנו לקחנו את הדברים שלו ללב שלנו, ואנחנו שומעים את זה ואנחנו לא רוצים, ואנחנו נוהגים כמו שהוא ציווה. לבלתי שסויס יין כל יומנו, אנחנו נושינו, בוננו ובנסינו. אנחנו לא רוצים לשתות יין, לא אנחנו, לא אנשים שלנו, לא הבנים שלנו, לא הבנות שלנו, אפילו הקטנים לא שותים יין. ולבלתי בנו יזבוטים לשבטנו, אנחנו גם גרים רק באוהלים עד היום, וחרם וסודה וזרע לא יהיה לנו, אנחנו לא ניתן ולא נקבל שום דבר במתנה, לא קרם ולא סודה ולא זרע, שום דבר. ואני יושב באוהלים ואני אשמע, לקחנו ללב שלנו את מה שאבא שלנו ציווה עלינו ונעס, וככה עשינו ככל אשר ציוונו יוין אדום אבינו, ואנחנו שומרים על הדברים שלו עד היום. ויהי בעלו יש נבוכדרצר מלך בבל אל האורץ, וכשנבוכדרצר עלה אל הארץ והוא התחיל לכבוש את הארץ, פחדנו ממנו. בנוימר אמרנו אחד לשני, בואו ונבואי, בואו נעלה ביחד לגור ירושלים, בואו נגור בירושלים מפני חיל הכסדים ופני חיל הרום, מפחד מהחיילים של הכסדים שהם החיילים של בובל, ומהחיילים של הרם שהם עזרו לכסדים, ואני אשב בירושלים. ולכן לא הייתה לנו ברירה אלא לגור בבתים ששכרנו בירושלים. שכרנו, לא בנינו בתים, שכרנו שם בירושלים בתים, כי אנחנו חששנו, פחדנו שיהרגו אותנו אם אנחנו נמשיך לגור באוהלים בשדות, ולכן עשינו את הדבר הזה. והיד אדינו אל ירמיהו ולמויר, אחרי שקרה הסיפור הזה שירמיהו קרא להם, הם לא רצו, אז הקדוש ברוך הוא אמר, תגיד לאנשי יהודה וירושלים, כה יאמר אדינו צבאות אלוהי ישראל, כך אמר הקדוש ברוך הוא שהוא מושל בעולם והוא אלוקי עם ישראל, או לא יכבו אמר אותו לאיש יהודו ולאיש ירושלים, לך תגיד לכל אנשי יהודה ולאיש ירושלים, הלוא תיקחו מוסר, תיקחו מוסר מבני יוינדוב, תראו איך שהם מקפידים לשמוע בכל אבא שלהם, הם לוקחים הכל ללב שלהם מה שאבא שלהם אמר, ככה גם עליכם לשמוע אל דבורינו אדינו, תיקחו את דבר הקדוש ברוך הוא ללב שלכם, וככה תנהגו ולא תסתו מהדברים של הקדוש ברוך הוא. הוא קם את דברי יוינדוב בן רחוב, הדברים של יוינדוב מתקיימים ונשמרים במשפחה שלו, אשר ציוו את בנו, שהוא ציווה בשנים הקודמות, והם שומרים כל השנים את הדברים שלו, לבלתי שסויס יין, ולא ישוסו עד היום הזה, כי שומו את מצווה סביהם. הוא אמר להם לא לשתות יין, ועד היום הם לא שתו, ולא אמרו שלא בנו, לא בנו בית, ולא נתו קרם, בגלל שירמיהו לא ניסה אותם בכך. אבל באמת, הם לא אמרו את זה. הוא ניסה אותם רק ביין. אבל בהנה בירושלים הם רק שחו, ואונו יחי, והקדוש ברוך הוא דיברתי עליכם משקיעים ודבר, הקדוש ברוך הוא שולח לכם כל הזמן נביאים רבים שידברו אליכם ולא ישמעתם אלוהים. למה אתם לא שומעים מה שהקדוש ברוך הוא אומר לכם? הם מקיימים מה שאבא שלהם אומר להם, תלמדו מזה. איי איי, אחרי שהם עברו על מתפוס התוירי, בואי שלח עליכם את כל עבודה הנביאים השקיעים ושלוייח, שלחתי לכם כל הזמן בזריזות לדבר איתכם עוד פעם, הם קמו מוקדם כדי לבוא להגיד לכם, שלחתי לכם עוד הפעם ועוד הפעם לדבר איתכם, לימויר, וככה הם אמרו לכם הנביאים, בעצם שובו נו איש מדרכו יורו, תחזרו בתשובה מדרך החטאים שהלכתם בה, והיטיבו מעל עליכם, ותתחילו לעשות טוב עם הדרכים שלכם, מעל עליכם את הדבר, מעשים טובים תעשו, ואל תלכו אחרי אלוהים אחרים, אל תלכו אחרי אלוהים אחרים לעובדום, ושבו אל האדומו, ואז אתם תשבו בשקט ובשלווה על האדמה אשר נוסעתי לכם ולאבו יסיכם, שהשם נתן לעבוד שלכם, ואתם ירשתם בעצם מהם ברצון הקודש ברוך הוא, ולא איטיסם מסוזניכם, אבל לא רציתם אפילו להזין לדבר הנביאים, ולא רק זה, ולא ישמעתם אלוהי, לא לקחתם את דבר הקודש ברוך הוא ללב שלכם, לא עשיתם מה שצריך, כי הקימו בני יוינדוב בן רחוב וסמיצפה סביהם אשר ציבום, בגלל שבני יודוב, בני הבנים של יוינדוב, המשפחה שלו, בן רחוב, הם עשו את מה שהוא אמר להם, והעם הזה והעום הזה לא ישומו אליי, ומצד שני, העם הזה לא שומע אליי, לא חיין, כה יאמר אדינו אלוהי צבאות אלוהי ישראל, לכן אמר הקדוש ברוך הוא שומו של בעולם, הוא אלוקי עם ישראל, בגלל שלא שמעו בקול הקדוש ברוך הוא, הנה אני מביא אל יהודו ואל כל יושבי ירושלים, אני הולך להביא אל יהודה ואל כל יושבי ירושלים, את כל הרוע שדיברתי עליהם, את כל הדברים הרעים, כמו שאמרו להם הנביאים שיקרה להם, אם לא ישמעו בקול השם, יען, דיברתי עליהם,
עליהם ולא ישומעו, ויקרא להם ולא יונו. בלל שבעצם דיברתי עליהם והם לא שמעו, הם לא לקחו את זה ללב לעשות יותר טוב את המעשים שלהם, ולא רק זה, ולא יונו, הם אפילו לא רצו לענות, ובגלל זה לכן תבוא אליהם הפורענות הנוראה הזאת, ולבייס הרחובים ולצאצאים של בני רחוב, אמר ירמיהו, ירמיהו אמר להם, כה אמר אדינו יצבו יסלו ישראל, כך אמר הקודש ברוך הוא שהוא מושל בכל העולם, והוא יכול הכל לעשות כרצונו, יען, בגלל אשר שמעתם למצווה שיונות אביהם, בגלל שאתם שמעתם לציווי של יונות אבא שלכם, ותשמרו, ואתם שמרתם את כל מצווי סוב, את כל מה שהוא ציווה לכם, ותעשו ככל אשר ציווה אתכם, ואתם עשיתם את כל מה שהוא ציווה אתכם, לא לשתות יין, לא לבנות בית, ולא לנטוע שדה או כרם, לא חיין, כה יאמר אדוני צבוי, בגלל ששמרתם את המצווה של אבא שלכם כל השנים, לכן אומר הקודש ברוך הוא לכי צבוי סלוי כי ישראל, והוא יכול הכל לקיים, לא יקורא איש ליונו דוב בן רחוב, או ימיד לפוני כל הימים, שהם יהיו תמיד תלמידי חכמים, לא יקרת לשמם, לא ימותו מהם, הם יהיו תלמידי חכמים, אף פעם לא יקרת מהם תלמידי חכמים, מורי הוראה, בעם ישראל תמיד, הם יהיו תלמידי חכמים וגדולים, איזה ברכה הם קיבלו, תראו מה זה ילדים, מי ששומע בכל ההורים, שומע בכל האבא, מה לעשות את הציווי של ההורים, תראו מה שהם מקבלים, תלמידי חכמים, היי, אוי זה רק קודש, בשם דביקים, אוי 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 אוי, וואי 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 וואי, טוב, עד כאן פרק למדי. פרק למד ופן נלמד שהשם מצווה על ירמיהו לכתוב בספר את הנבואות שהוא שמע מתחילת הנבואה שלו עד היום הזה. להתראות בפרק למד וו צדיקים.